באנו לדבר, באנו לדבר על האסטרטגיה היוונית. האסטרטגיה היוונית יודעת לעבוד בצורה מאוד מאוד מתוחכמת. יוון יודעת שעם ישראל, העם היהודי, הוא עם חכם ונבון. יוון יודעת שאי אפשר לשכנע אותנו בשטיקים קטנים. יוון יודעת שבשביל לדבר אלינו צריך שכל, צריך חוכמה. יוון הייתה יפת אלוקים ליפת, מלכת החוכמה, מלכות החוכמה. הפילוסופים היוונים עד כדי כך קיבלו כבוד מאיתנו שנאמר עליהם בחז"ל קריבין לאורחה דמאימנותה הם קרובים במשהו בצורת החשיבה שלהם בצורת החשיבה שלנו. במה? צריך לסייג את הדברים בהתבוננות עמוקה על כל דבר בנתינת פשר וסיבה לדברים בהתבוננות שמחפשת את הלוגיקה את ההיגיון. יוון ידעה אתה רוצה להפיל את העם הזה, אתה חייב לדבר איתו גבוה. אתה חייב לדבר איתו חכם. וברגע שתצליח לתפוס איזושהי נקודה, ותעגן את עצמך מימין ומשמאל באלמנטים תרבותיים שיפגעו לעם הזה ישר בלב, הוא ייפול. ולכן יוון מצד אחד מנגנת על הצינור של החוכמה, על הצינור הפילוסופי, מסבירה דברים באיזושהי חוקיות. כל דבר יש לו חוק, כל דבר יש לו סיבה לוגית, הגיונית, ריאלית. ומצד שני, יוון מדפנת את עצמה מימין ומשמאל בתרבות של גוף. אצל יוון יש הרבה אלילים, אבל שם המשחק זה הגוף. מי שמולך זה הכאן, זה הקיים, זה הריאלי, זה הנמצא, זה המוחש. וממילא, אכול ושתה, כי מחר נמות. ממילא תיאטראות, ממילא אה, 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 מלחמות בין עריות לבני אדם, גוף, מי שהוא בעל הגוף, הוא הקיים, הוא הנוכח, הוא הנמצא, זאת יוון. כשאתה אומר לעם ישראל רק גוף, הוא מפנה לך עורף. כשאתה מסביר לעם ישראל בצורה הגיונית ועמוקה למה הגוף צריך לקבל את הבמה, זה מתחיל להישמע... מעניין, גם לנו יש יצר הרע, גם לנו יש תאוות, וכשהתאוות האלה מלובשות באידיאולוגיה מתוקה, אפשר להגיע עד לשמיים, והרבה מאוד מאיתנו מתייוונים.